בצורה כזאת. ומיד אנחנו נראה שהמיץ יוצא מכאן, והפסולת, כל הסיבים, יוצאים מכאן. ועם זה אנחנו משתמשים כדי לעשות חבישות. חבישה זה לקחת את זה, ולהניח, להרטיב את זה, להניח על מקומות כואבים. כן. זה הולך לאט, אבל זה בדיוק הקצב שצריך להיות. עכשיו, עשב חיטה, סוחטים אותו ושותים מיד, לא מותינו לעמוד. עכשיו נשמור אותו במקרר, עכשיו נקרר. אפשר להקפיא, וכמה זמן אפשר להקפיא? יכולה להקפיא, ברגע...